יש אדם שמה שמדריך אותו באמת זה תורה, זה מצוות, זה מעשים טובים, זה להקים ארגוני חסד, שם אתה יכול למצוא עולם אחר לגמרי. יש אנשים שפותחים ארגוני חסד בשם החסד, אבל הם לא קשורים לחסד בכלל, הוא עושה את זה בשביל שיסתכלו עליו. ותדעו לכם שזה קשקוש. שלמה המלך אומר, צדק לבשתי וילבשני. מה זה אומר? אם אתה רוצה ללבוש צדק, זאת אומרת מידת צדקה, צריך שזה יתאים לך. שואל אתכם שאלה, לקחתי עכשיו את החליפה הכי יפה בעולם, הבן שלי בעזרת השם מתחתן, הבת שלי מתחתנת. חליפה הכי יפה בעולם, אני שם אותה עליי, מה זה יפה חבל על הזמן, אבל אתה יודע, שרבון מגיע לי עד פה, אני אוסף את המכנסיים, הם נופלות, הכל. בואי נראה חליפה. חליפה יפה, אח שלי, אבל לא עליך. עליך זה נראה כמו שקת בך האדמה. אתה נראה כמו מישהו שהכניסו אותו בתוך ברזנט. מה אתה קשור לחליפה? אולי אם תיכנס אתה והבן שלך ועוד שתי בנים ביחד זה יתאים לכם. אבל זה לא עולה. כשאתה לובש משהו שהוא יפה, זה נכון שזה יפה, אבל זה לך לא מתאים. צריך שיתאים לך. צדק לבשתי והלבשני, שיהיה מתאים לי. הרב שבדרון עליו שלו. הרב שבדרון עליו שלו היה מדבר. איי, איי, איי. אז הוא היה אומר ככה. יום אחד הוא אמר, צדק לבשתי והלבשני, שזה יתאים לך. הוא אומר, יום אחד שמעתי שיש גמח, ואני הייתי צריך גמח. אז הלכתי לגמח לבקש הלוואה. ישב שם איזה אחד עם פנים כמו רוצח. לא הבנתי, איך בן אדם כזה יושב בגמונות חסד? אמרתי, טוב, אולי סתם, זה נראה ככה, אולי... מי אתה? איך קוראים לך? מה המשפחה שלך? תביא לי הרעבים! תביא לי זה! תביא לי זה! הוא אומר, אתם יודעים מה אמרתי לו? אמרתי לו, תראה, אני אסגר בזה, אני לא יכול לישום. תראה, אתה... צריך ללכת לעבוד בחברה קדישה. לקבור מתים, לא לקבור חיים. אמרתי לו, אני לא אראה אותך יותר, אני הולך. אתה יושב בארגון חסד? אתה צריך לקבור מתים, לא לקבור חיים. אתה קובר חיים, הוא בא. מה לך ולחסד? לך הביתה. חסד עושים עם חסד, עם חיוך, עם אהבה, עם הבנה, עם קבלת האחר, עם קבלת המצוקה של השני. מה אתה בא? לך הביתה, אל תעשה ארגון חסד. זה ארגון חסד. המדינה הזאת נותן לך כסף, תעשה ככה, תעשה ככה. לך הביתה, תביא ואת תעשה טובות.